אני רוצה לשתף בדוגמה שקרתה לי לא מזמן. הגיע אל היזם עם כמה הצעות מחיר, ואמר לי, איך אתה יכול לשפר את זה? אמרתי לו, מה לדוגמה? הוא אומר לי, תראה, כתוב בהצעה על ריבית המזנין, פריים פלוס 3. הסתכלתי על ההצעה, בחנתי אותה, ניתחתי אותה. כבר בשלב הראשוני אמרתי לו, תקשיב, פריים פלוס 3, אין מחיר כזה בשוק. מי שמציע לך פריים פלוס 3, הוא כנראה מכניס לך משהו מהדלת האחורית. בדקנו את ההצעות. סוף הסיפור הוא שחתמנו על ההצעה בריבית רגילה בשוק, פריים פלוס 7 בערך. אותו יזם שאל אותי, אומר לי, צביקי, תגיד, איך אתה אומר לי לחתום על פריים פלוס 7 כשיש לי פריים פלוס 3? זה יותר מכפול. ההסבר שלי היה מאוד פשוט. אתה לא יכול להיות חד-ממדי. זה שמישהו הציע לך ממד אחד על הריבית, משהו מאוד זול, אבל תסתכל מה יש שאר הפרמטרים. שאר הפרמטרים היו מנופחים בצורה היסטרית. עלות המימון שהייתה יוצאת מאותו פריים פלוס 3 הייתה כמעט כפולה ממה ששילמנו בסוף פריים פלוס 7. כמעט כפולה. אנחנו בסטרשנוב קלדרון מלווים יזמים לאורך כל תהליך הפרויקט. בעלות המימון יש מעל 20 פרמטרים. אנחנו לא מתמקדים רק באחד. הריבית היא לא חזות הכל. חשוב להבין את זה.